כדור הארץ, ספינת החלל שלנו, הצטרפו אלינו למסע בן שנה סביב השמש. עכשיו אנחנו כאן. בתוכנית הבאה נגיע לנקודת השוויון של האוויר. כשהירח עובר בדיוק בין השמש לכדור הארץ, צילו נופל על פני כדור הארץ. מצב זה נקרא ליקוי חמה. הירח מכסה לגמרי את השמש מפני שמכדור הארץ נדמה ששניהם באותו הגודל. למעשה, השמש גדולה לאין שיעור מהירח ורחוקה יותר ממנו. אך בשל צירוף מקרים מדהים, השמש גדולה מהירח פי 400 וגם רחוקה ממנו פי 400, לכן נדמה לנו שגודלם זהה. ליקוי החמה הוא מצב מיוחד במערכת השמש. רק מכדור הארץ אפשר לראות את הירח מכסה לחלוטין את השמש. אך גם זה לא תמיד קורה כך, משום שמסלול כדור הארץ אינו מעגלי, אלא אליפטי, כמו מסלול הירח. לכן בזמן ליקוי יש מצבים שאנו קרובים לשמש יותר מלירח. במצב כזה הירח אינו מכסה לגמרי את השמש, ובמקום ליקוי מלא, יש ליקוי המזכיר צורת טבעת, ליקוי טבעתי. אילו חיפשו בני המאדים ליקוי חמה, היו מתאכזבים. למאדים יש שני ירחים, אך שני ירחים אלו קטנים מלחסות את השמש. לכן במאדים אין ליקוי חמה. באופן טבעי צפוי שיהיה ליקוי חמה בכל חודש, משום שהירח עובר בין כדור הארץ לשמש פעם בחודש. אולם זה קורה משום שמישור מסלול הירח נטוי וצילו עובר מעל לכדור הארץ ומתחתיו. כדי שיפול צל הירח הישר על כדור הארץ, צריך שהירח יחצה במדויק את הציר של כדור הארץ שמש ויעבור בדיוק בזמן בנקודה המכונה נקודת המפרק. בתנאים האלה יש ליקוי מלא. אחרי 6 חודשים ושישה מולדי ירח, הירח שוב בין כדור הארץ והשמש. שוב יהיה ליקוי חמה, אך אם יאחר הירח להגיע לנקודת המפרק, יהיה הליקוי חלקי. הצל שהירח מטיל לא יחסה לגמרי את כדור הארץ, והשמש לא תוסתר לגמרי. זה מסלול של ליקוי מלא שיחצה את אירופה בשעות הצהריים של 11 באוגוסט 1999. וזה מסלול של ליקוי מלא שנראה באיי הודו המערבית ב-26 בפברואר 1998. ליקוי חמה מלא הוא תופעה נדירה. יש רק שני ליקויים כאלה בשנה, וכיוון שאזור הצל המלא הוא רצועה צרה מאוד, דרוש הרבה מזל בשביל להיות במקום הנכון, בזמן הנכון. שבועיים לפני ליקוי החמה או אחריו, קורה גם ליקוי הריח. גם כדור הארץ מטיל אלומת צל ענקית לחלל, והיא גדולה מזו של הירח. לכן כשבועיים לפני ליקוי החמה או אחריו, הירח מתכסה בצילו של כדור הארץ שמסתיר אותו. כל מי שבחציו הימני, צד הלילה של כדור הארץ, יכול לראות את ליקוי הירח. אנו רואים את הצל של כוכב הלכת שלנו, מאפיל את הירח ומכסה אותו. בכל לילה, הירח זז מרחק שתי ידיים שמאלה. כך אפשר לדמיין את מסלולו האיטי של הירח סביב כדור הארץ.
במקרים נדירים אפשר לראות את תנועת הירח בזמן אמת, כשהירח עובר כביכול ליד כוכב אחר, אלדברן למשל. אלדברן הוא כוכב מרוחק, אך כוכב שיכול לסמן בשבילנו את תנועת הירח. נדמה שהסערון הולך ומתקרב אל הכוכב. ואז בבת אחת, רגע לפני שהסערון מגיע אליו, אלדברן נעלם מהשמיים. הכוכב מוסתר על ידי חלקו האפל של הירח. הוא שב ומופיע בשמיים אחרי שעה בערך. אם תצפו בו בטלסקופ, תראו משהו שמזכיר בלון מואר שנראה מתרחק מהירח. בדרך כלל אי אפשר לראות את תנועת הירח סביב כדור הארץ, משום שהיא איטית מדי. אבל בלילה האמור, אנו יכולים לראות את תנועת הירח בזכות כוכב אלדברן. מישור המסלול של הירח נטוי במקצת. שאר כוכבי הלכת מקיפים את השמש פחות או יותר על אותו המישור, כמו כדור הארץ. רק פלוטו יוצא מהכלל הזה, ומסלולו נטוי בזווית של 17 מעלות. מסלולו של השביט הייל בופ, שנתגלה ב-1997, עובר במאונך מעל מישור התנועה של כוכבי הלכת. כאשר עבר ליד כדור הארץ, הוא נצפה סמוך לנקודה ששקעה בה השמש. בנקודה הגבוהה ביותר שלו היה השביט בנקודה הקרובה ביותר לכדור הארץ בסוף חודש מרס 97. אחרי שבוע הגיע אל הנקודה הקרובה ביותר לשמש, ומשם נראה ממשיך לעבר מישור המלכה. בזמן הזה כדור הארץ הוסיף לנוע, והשמש נכנסה בינינו ובין השביט. בתוכנית הבאה יהיה יום שוויון האוויר. זה היום שהשמש נמצאת בדיוק מעל לקו המשווה, ואורך היום והלילה זהה. עונת האביב מתחילה בחצי הכדור הצפוני. יום שוויון האביב הוא גם מועד הגאות של האביב. כוח הכבידה של הירח מושך אליו את מימי האוקיינוסים. ביום שוויון האביב, השמש שנמצאת בדיוק מעל לקו המשווה, מוסיפה את כוח הכבידה שלה לכוחות הצנטריפוגליים של כדור הארץ, ומצב זה יוצר את התופעה של גאות האביב. 3,000 שנה ביום שוויון האביב עמדה השמש בקו אחד עם קבוצת הכוכבים של מזל דגים. כעת היא הולכת ומתקרבת אל מזל דלי. כשאנו מדברים על מזל דגים או מזל דלי, אנו מתכוונים לקבוצות של כוכבים. אל תבלבלו אותן עם המזלות האסטרולוגיים. בליל שוויון האביב של 1997 היה גם ליקוי ירח. ראינו את צילו של כדור הארץ מכסה את הירח. ועד לפעם הבאה, נסיעה טובה על סיפון ספינת החלל ארץ.